שלום לכולם, תודה שהצטרפתם אליי. היום יום שלישי, ה-26 לנובמבר 2019, ואנחנו עם מניה בשבוע, ניתוח של מניה אחת או יותר, מתוך הסקירה על מניות בישראל והסקירה על מניות בארצות הברית, כפי שנשלחות למינויים בימים ראשון ושני. בואו נעבור לדוח חוזק ועוצמת מניות, ולהקדמה, הסבר על התנהלות הדוח. מי שוותיק יכול לדלג על כך. ובהמשך ניתוח של שתי מניות. בואו נעבור להקדמה. זהו הדף הראשי בפורטל המנויים באינטרנט. אנחנו נמצאים כאן בדו"ח הטכני, שבו ניתן לקבל באופן פרטני מידע טכני על כל מניה ומניה. אנחנו נעשה שימוש בדו"ח הזה בשלב יותר מאוחר בסקירה. אנחנו כרגע מתמקדים על הדו"ח המתקדם. מכאן אני יכול לבחור להיכנס לאחד מחמשת הקבצים שאתם מקבלים בכל בוקר. היום אנחנו עוסקים בארצות הברית, לכן אני אפתח את קובץ ארצות הברית יומי, ומיד אנחנו נקבל על המסך את רשימת המניות שכרגע הגיעו לאחד מארבעת השלבים שכל מניה עוברת. שלב אחד, TOT חיובי, אומר שהמניה יורדת, ובסופו של דבר יוצרת שפל חדש כשמצב TOT מוגדר כמצב קיצון ייחודי שמעלה את הסבירות לפניית פרסה כלפי מעלה. באותה מידה אם אנחנו מסתכלים על שלב אחד TOT שלילי המניה פשוט עולה ללא הפסקה ובסופו של דבר יוצרת C וברגע שמגיעה למצב TOT ההסתברות כאן גבוהה מאוד שהמניה תעשה את פניית הפרסה כלפי מטה זהו שלב אחד, זה הרגל השמאלית. מכאן אנחנו למעשה עוברים לשלב 2, המניה עוברת לשלב שתיים. שלב שתיים מוגדר במקרה של ספורט uh, חיובי, כמניה שיורדת שוב פעם לעבר אותה רמה של שלב אחד, ומכאן יש סיכוי לעשות פניית פרסה כלפי מעלה, בהסתמך על שני דברים. אחד, המניה יצרה תמיכה עם השפל הקודם. דהיינו עם רגל שמאל של שלב אחד והדבר השני המניה נמצאת במצב קיצון היא לא חייבת להיות במצב של TOT במקרה של שלב 2 support שלילי המניה חוזרת לעלות יוצרת תקרה כפולה עם רגל שמאל של שלב אחד ומכאן ישנה סבירות לעשות את פניית הפרסה כלפי מטה שני השלבים האלו אלו שלבים מסוכנים כנגד המגמה ואינם מיועדים לסוחרי הסווינג אלא למסחר קצר מאוד של יום עד מספר ימים. השלבים 3 ו-4 אלו שלבים שמיועדים לכל מי שסוחר בסווינג ורוצה למקסם ככל הניתן או להיכנס לתחנה עם המגמה השלטת. שלב 3 חיובי מגיע לאחר יצירת אותה רגל ימנית של שלב 2 ופריצה של השיא הקודם יוצרת את שלב 3. שלב 3 שלילי המניה שוברת את השפל הקודם ויוצרת מגמה יורדת שלב 4 הוא למעשה חזרה לעבר אותה רמה של שלב 3 ובודקת אותה כרמת התנגדות. כל המניות שנמצאות כאן אלו מניות שכבר עברו סינון, סך הכל יש לנו כ-2,000 מניות בתוך הדאטאבס, מתוך 7,800 מניות ותעודות סל שקיימות בבורסות ארצות הברית. המיון כאן או הסינון נעשה על ידי שני פרמטרים, אחד, המחיר מעל חמישה דולר, שתיים, מחזור המסחר הממוצע היומי עומד על לפחות חמש מאות אלף מניות ומעלה זאת מניית דלק קבוצה כפי שהיא נראתה בתאריך ה-26.9 דהיינו לפני כחודשיים רואים כאן את מגמת הירידה הכל כך ברורה רואים כאן כיצד המניה מייצרת כל הזמן את ארבעת השלבים ובסופו של דבר מגיעה כאן אל השפל באזור של ה 40000 הנמוך כאן כמו שאנחנו רואים 39,980 ובסופו של יום היא סגרה על 40,000. ואני שואל אתכם איך אני יכול לדעת שהמניה הזאת, מהנקודה הזאת, תתחיל לעשות כאן את בניית הפרסה? הדרך היחידה שלי לדעת זו, הוא למעשה אם המניה נמצאת בשלב אחד, שלב הטיעוטי, שפירושו המניה אמורה לעשות היום או מחר את בניית הפרסה שלה, בהסתברות של מעל 90%. אחוז. אם אני מסתכל על הגרף בצורה כפי שהוא נראה כרגע, אין לי שום יכולת לדעת שהמניה לא תמשיך לרדת גם מחר. אז בואו נעלה לכאן את אינדיקטור הקיצון True OBOS ביחד עם רצועות TOT. כך נראתה דלק קבוצה ב-26.9 אנחנו רואים על אינדיקטור הקיצון OVER-SOLD Extreme זה לא מספיק בשביל לקבוע שהמניה ב-TOT היא צריכה גם להגיע אל הרצועה התחתונה ואנחנו רואים שבשפל ב-39 1980 המניה נגעה ברצועה התחתונה דהיינו נכנסה למצב המיוחד הזה המצב הייחודי של TOT שממנו הסתברות מאוד גבוהה שהמניה תעשה את בניית הפרסה זה לא אומר שהיא לא יכולה להמשיך לרדת אבל הסבירות כאן נוטה ל-10% שהיא תמשיך לרדת ו-90% שהיא תעשה את סיבוב הפרסה שלה גם אם היא תרד היא בסך הכל מותחת את הקפיץ ברגע שהמניה נכנסה למצב של TOT כל המשך ירידה רק ילווה לאחר מכן באלימות מהצד הנגדי. איך יכולתי לדעת שהמניה נמצאת כרגע במצב של TOT? לכן בואו נחזור אל הדוח של ה-27 לספטמבר, היות ובסיום ה-26 לחודש נוצר דוח חדש עבור יום המחרת. זהו הדוח של ה-27 לספטמבר, אפשר לראות שתחת שלב אחד TOT חיובי מופיע כאן דלק קבוצה עם OBOS, עם ציון של מינוס 121, TOT בנד מינוס 66. למה מינוס 66? כי ראינו שהיא נגעה ברצועה התחתונה, שזה ציון מינוס 75, ועלתה מעט מעל הרצועה, לכן TOT המושלם התקבל במהלך היום של ה-26.9. 26 למעשה זאת הפעם הראשונה שדלק קבוצה נותנת בשלב הזה מצב של TOT. עכשיו בואו נסתכל על שלושת הממדים כפי שהם נראו ב-26.9 אז אפשר לראות על הגרף היומי שלמעשה הדבר החיובי היחיד היה עצם ההגעה ל-TOT כי אנחנו רואים שגם מבחינת הכסף ישנה כאן יציאה מאוד גדולה של כסף או מותאמת למה שאנחנו רואים על גרף המחירים על הגרף החודשי אפשר לראות כאן את מגמת הירידה של החמש שנים האחרונות כך שבשלב הזה אי אפשר לדעת עוד יכולה להמשיך ולרדת והסימן היחיד כמו שאני אומר מצב ה-TOT של המניה. בואו נניח שאני צודק מבחינת ההבחנה שלי וה-TOT כאן אמור להביא לפניית פרסה במניה. עד להיכן אני יכול לצפות שהמניה הזאת תעלה א' כדי לשחרר את הקיצון וב' כדי לתת לנו פה את אחד מהשלבים של מהלך הירידה. אז אם אנחנו מדברים על האזור הזה על הגרף היומי כשלב שלוש במגמה היורדת, הרי חזרה של המניה אל האזור הזה של ה 46000 ייתן לנו למעשה שלב ארבע במגמה היורדת על הגרף היומי. אם אני מסתכל על הגרף החודשי אז אני יכול לראות שיש לנו כאן רמה שהיא הרבה יותר גבוהה, הרבה יותר חשובה. האזור של ה-50,000, שלב ארבע של המגמה היורדת. ואם אני מסתכל כאן על הגרף השבועי, גם כאן יש איזושהי רמה קצת יותר גבוהה. אנחנו מדברים פה על האזור של ה 52 וחצי, 52-700 כרמת שלב 4 של המגמה היורדת. זאת אומרת, הצפי הראשוני שלי שדלק קבוצה תעלה מ 40000 לאזור של 46,000. אולי מכאן תעשה את בניית הפרסה בחזרה. לאחר שתשחרר כאן את הקיצון. במידה והיא תעלה מעל האזור הזה, אז יש לי את היעד הבא שלה, האזור של החמישים אלף כשלב ארבע בגרף החודשי, או עד חמישים ושתיים אלף כשלב ארבע בגרף השבוע. עכשיו בואו נראה את לקבוצה איך נראית היום. אפשר לראות כאן על הגרף היומי את אותו שפל, הארבעים אלף, אפשר לראות אותו כאן, ה-26 לתשיעי. ומאז המניה כמו שאנחנו רואים עשתה כאן עלייה חזקה מאוד, תיקנה ובסופו של דבר שימו לב על הגרף החודשי או אפילו על הגרף השבועי עם היעד של ה 52000 אפשר לראות שהיא הייתה מאוד מאוד קרובה והאזור של ה 50000 על הגרף החודשי אכן שלב 4 של המגמה היורדת. מבחינת הקיצון אפשר לראות שהיא לא נמצאת כבר בקיצון, היא שחררה את כל הקיצון מה הבעיה? בואו נתמקד על הגרף היומי. אפשר לראות על מה זמת הכסף, שישנה כניסה של כספים, אבל היא פחות ממה שהייתה צריכה להיות. איך אני יכול למדוד את זה? מאוד פשוט. אם אני מסתכל על האזור הזה שכאן, ואני אסמן אותו, ואת אותו אזור כאן, אפשר לראות שבעוד שעל הגרף המניה נמצאת מעל הקו, הרי שעל מעצמת הכסף היא נמצאת מתחת לקו, זה אומר שלא נכנסו פה כספים כפי שהיו צריכים להיכנס בהתאם לעלייה של המניה. אם אני מסמן כאן את רמת התמיכה, שלב 4 של המניה זה היה שלב 3, שלב 4 האזור של ה-46 אזור תמיכה אולי אפילו טיפה פחות מה שהיה שלב 4 של המגמה היורדת נפרץ כלפי מעלה לכן הפך כעת לרמת תמיכה. אז במבנה האחרון אנחנו יודעים שדלק הקבוצה אמורה להתאמך באזור של ארבעים אלף עדיין מבחינת הכסף לא נכנסים אותם כספים שהיינו רוצים שייכנסו. ואם אני מסתכל על הגרף השבועי והחודשי אז אני מבין שעדיין מניית דלק קבוצה במגמה יורדת בסך הכל עשתה את התיקון שלה שלב ארבע של המגמה היורדת ולכן חובת ההוכחה או נטל ההוכחה על הקונים אנחנו נרצה לראות את רמת ה-52 אלף נפרצת ואת כמות הכספים שנכנסת הולכת וגדלה כדי שנבין שיש פה שינוי של ממש בדלק קבוצה אחרת זה היה בסך הכל תיקון ולא אה, מעבר לכך אנחנו עוברים לשלב שתיים שלילי יש לנו כאן כמה מניות ראשית ברגע שיש מספר רב של מניות, מה שעושים, קודם כל ממיינים לפי ה-OBOS. מכיוון שאנחנו מדברים פה על שלילי, אני רוצה את ה-OBOS הכי גבוה שאפשר, כך שהפוטנציאל עם הירידה יהיה הכי גבוה שניתן. והמניה השלישית שמצאתי כאן, מניית General Electric, גם לה יש יחס uh, מצוין, כל עוד זה מעל uh, לפי שלוש, זה בהחלט uh, נחשב מצוין. יש לנו כאן סטופ של שתיים וחצי מול... פוטנציאל של כשמונה אחוז. בואו נסתכל עליה, גם פה המניה הזאת, למעשה כל השלוש מניות כולם יצרו כאן איזושהי תקרה כפולה עם אפשרות לפניית פרסה. בואו נסתכל על GE בדוח הטכני, אכן שלב 2 מתוך 4 רואים כאן את התקרה הכפולה, או תראו איזה יופי זה על הגרף השבועי, יש לנו פה גם כן רמת התנגדות שלב 4 של מגמה יורדת, הנה זה היה שלב 3, זה שלב 4, גם זה שלב 4, לכן יש לנו פה איזושהי תמיכה מהכיוון של הגרף השבועי. שימו לב שהציון שהיא קיבלה כאן באובי או מינוס 33 זה אומר שזאת מניה שהייתה כאן כנראה בשלב 1, מצב אולי של אובר סולד אקסטרים. ולאחר מכן החלה לפתח פה איזושהי מגמה עולה. אני לא בטוח שזה למעשה שלב 3, כי היא לא עלתה מעל הרמה הזאת, כך זה נראה לפחות לפי הגרף. ואם נסתכל לפי הגרף החודשי, אז פה רשום לי שהיא כבר ב-3 מתוך 4, זאת אומרת שהיא כנראה עלתה כאן בקצת מעל ה-C האחרון, וגם היא עם מינוס 30, זאת אומרת, זאת מניה. שאם באמת הולכת וחוצה כעת את הרמה החשובה היכן שהיא נעצרה כאן, אנחנו מדברים על אזור ה 115 אזי יהיו לכך השלכות גם על הגרף החודשי. אבל מכיוון שהיא כבר נמצאת בקיצון, יש פה סבירות שתעשה תיקון, אולי לאחר מכן היא תחזור ותפרוץ את הרמה הזאת ביתר עוצמה כשהיא לא נמצאת בקיצון. זהו, עד כאן החלק השני של הסקירה השבועית, סקירה על מניות מארצות הברית. אנחנו ניפגש ביום חמישי הקרוב בחדר הלימוד האינטרנטי לשעה של אימון ולימוד על השוק הישראלי והאמריקאי. תודה רבה לכם שצפיתם ולהתראות.